מוסף עם סוניה גורודסקי, הפודקאסט הכלכלי של ישראל היום. ישראל היא המדינה היקרה ביותר לרכישת דירה מבין כל מדינות אירופה. המחיר הממוצע למטר רבוע עומד על יותר מ-23 אלף שקלים, יותר מאוסטריה, גרמניה, צרפת, נורווגיה והולנד. מה שמביא אותנו לשאלה, האם הילדים שלנו יוכלו לקנות דירה כשיגדלו ללא עזרתנו? היי, אני סוניה גורודסקי ואתם מאזינים לערך מוסף, הפודקאסט הכלכלי של ישראל היום. חזרנו, החופש הגדול מאחורינו והיום אנחנו נדבר על מחירי הנדלן בישראל. שלום ליושב ראש סיעת המחנה הממלכתי, שר השיכון והבינוי לשעבר, חבר הכנסת זאב אלקין, מה שלומך? שלום. הייתי רוצה שנתחיל מהנושא הבוער ביותר, המהומות האלימות בדרום תל אביב, מי לדעתך אשם במה שקרה אתמול? לא יודע אם צריך לחפש מי שאשם במה שקרה אתמול, אבל צריך לטפל בבעיה, כי מצד אחד צריך יותר כלים לפעולה, מול ציבור המסתננים, אני סברתי כך גם בעבר, לא הייתי מרוצה מפסילת החוקים שחוקקנו אז בכנסת, כשהחוקים האלה נפסלו בבגץ. מצד שני, גם בכלים הקיימים אפשר לעשות הרבה יותר. אני למשל נדהמתי לגלות, כן, אני לא חלק מהממשלה הזאת, אבל פורסם היום שבין ראשי מפלגות או בתוך ממשלה לא התקיים שום דיון בנושא מסתננים עד לאירועים האלה. כן, אנחנו כמה כבר 8 חודשים מהקמת ממשלה, הנושא היה באג'נדה של מערכת הבחירות של חלק מהמפלגות שם, וזה מדהים שאף אחד כאילו לא חשב שצריך לכנס איזשהו פורום שרים, ישיבת ממשלה, לגעת בזה, ישיבת ראשי קואליציה, כאילו זה לא מעניין אף אחד. אז ברור שהממשלה צריכה לתת תיעדוף לטיפול בנושא הזה, כמו שהבטיחה לבוחר. אבל אנחנו שומעים עכשיו את חברי הממשלה מאשימים את הבג"ץ? אמרתי, אני חושב שבג"ץ שגה בפסילה של החקיקה שהייתה שם, ואמרתי את זה בזמנו עוד כשהחקיקה נפסלה. אבל בסוף, עם הכלים שיש, היה אפשר לעשות הרבה יותר. ואם לא עוסקים בנושא הזה, אז זה מה שקורה. בסופו של דבר מתרגלים לזה כאילו זה איזשהו גזירה משמיים ולא מנסים לפעול בתחום. אז אנחנו רואים את זה. רואים את התוצאות, כן. תגיד, כמה זמן להערכתך תחזיק הממשלה הנוכחית? אני לא נביא, אבל ברור שחולשתה... יש את חוק הגיוס בפתח. ברור שחולשתה של ממשלה הוא חזקה ברמה מסוימת, כי כל ראשי המפלגות שהיום בקואליציה מסתכלים על הסקרים, רואים שהם איבדו את אמון הציבור, איבדו את הרוב בעם, הרי אין אף סקר בכמה כבר, בערך חצי שנה האחרונה, כן? כמעט מאז הקמת הממשלה, שבסקר הזה הקואליציה הנוכחית מקבלת רוב. לפי כל הזכרים, אם היום בחירות הם מפסידים את השלטון, ולכן הם נאחזים אחד בשני, סוחטים אחד לשני, כי יודעים שלאף אחד מהם אין דרך אחרת למשהו אחר, ולכן גם נדבקים לכיסא, למרות שהם איבדו את הרוב בעם, והם ינסו להמשיך בדרך הזאת, עוד פעם של הסחיטות הדדיות, והתנהלות, למרות שרוב הציבור לא תומך עכשיו בממשלה הזאת. עד מתי זה יחזיק? אני מניח שבקיץ הבא יהיו הממשלה הזאת כמה מבחנים לא פשוטים שתצטרך לעבור, כן. אוקיי, ממשלת אחדות, בעקבות, אני שואלת אותך בעקבות המתווה שהציע חבר סיעתך מתן כהנה, חבר הכנסת מתן כהנה, מה דעתך על ממשלת אחדות, והאם זה אפשרי, מה ההיתכנות של זה, והאם אתה בעד? עכשיו, זאת בדיוק הנקודה. עקרונית, אני חושב שיש ערך בממשלת אחדות, בטח במצב של הקרע בעם שאנחנו נמצאים בו היום, ומול האתגרים הביטחוניים הלא פשוטים שיש מול מדינת ישראל. אבל האם זה מעשי, אפשרי? לצערי, אני חושב שלא, ולכן אני חושב שאנחנו פטורים בכלל מדילמת ההתלבטות, כי איך שאני מבין את נתניהו, הוא בכלל לא בכיוון, הוא מעוניין בקואליציה הזאת, הוא הקים אותה בכוונה והוא רוצה אותה דווקא כזאת, כי אף קואליציה אחרת לא יכולה לשתף את הפעולה בפתרון הבעיות האישיות שלו, ולכן הוא שם, בקואליציה הזאת. הרי אם כדאי לא לשכוח, הייתה לו ממשלת אחדות עם גנץ. היה לו, כן. והוא פירק אותה בגלל המחלוקת על השאלה, מי ימנה את פרקליט המדינה, שזה שוב מחזיר אותנו לסוגיה של התיקים האישיים של ראש הממשלה. ולכן הוא חלם שתהיה לו קואליציה 61, שתהיה מוכנה ללכת איתו לכל דבר בנושא המשפטי, שאולי יאפשר לו לשיטתו לפתור את הבעיה המשפטית שיש לו. ועד שהוא לא יתייאש מהמסלול הזה, הכוחנים מול מערכת המשפטית כדי לפתור בעיות אישיות, אז הוא לא מחפש קואליציות אחרות. הוא ילך למשבר חוקתי להערכתך בספטמבר? לצערי הוא בינתיים לא מוכן להתחייב שלו,
כולל גם מול התקשורת הזרה, וזה מאוד... בעיקר מול התקשורת הזרה, כי הוא לא כל כך מתראיין. עכשיו, וזה מאוד מדהיק, כי אני אגיד לך, כשאני לוקח את זה ומשווה את זה מול גישה מסורתית של ראשי הליכוד, ברור שיש פה שמיים וארץ. אני כל הזמן נזכר בסיפור המפורסם על בגין, כן, שסיפר נדמה לארי נאור בזמנו. כשהתקבלה החלטה המפורסמת של בגץ בנושא של אילון מורה, שהייתה מאוד קשה לבגין, כי אילון מורה היה סמל בשביל בגין, וממשלה נחלה מפלה קשה בבגץ, עשו התייעצות בלשכת ראש ממשלה מה עושים. וכמובן אמרו, אין ברירה, נצטרך לכבד, בואו נציע הודעה שהחלטנו לכבד את החלטת בית המשפט. ובגין התפרץ על הנוכחים, אמר, מה זאת אומרת שנוציא הודעה שהחלטנו לכבד? הייתה לנו אופציה לא לכבד החלטת בית המשפט. ברור שנכבד החלטת בית המשפט, בואו נוציא הודעה, באיזה תאריך ומתי נכבד. אבל אין שאלה כזאת. ואיפה בגין עם הגישה המסורתית הקלאסית של הליכוד של פעם, ואיפה היום נתניהו כשהוא לא מוכן להגיד שהוא יכבד החלטת בית המשפט? כן. כן, כן. טוב, ברשותך, אני רוצה לעבור אתך לנושא הדיור. אמרתי בפתיח שישראל היא המדינה היקרה ביותר לרכישת דירה מבין כל מדינות אירופה, אבל נראה לי שאנחנו גם הגענו לאיזשהו מצב שאנשים כבר לא יכולים להרשות לעצמם לקנות דירה, ואנחנו רואים באמת ירידה במספר העסקאות, וגם התחלנו לראות מגמת ירידה במחירי הדירות. האם לדעתך יש סיבה לאופטימיות שהמגמה הזאת תימשך? לצערי לא. זה שהשנה תהיה בלימה של עליית המחירים ואפילו תתחיל ירידה, זה היה ברור. אני חושב שאם תקחי את הרעיונות שלי עוד כשר הבינוי והשיכון במחצית השנייה של שנת 22, אמרנו את זה. למה אמרנו את זה? כי זה לא הייתה המצאה שלנו. כל המומחים בתחום הזה של הנדלן ושל הדיור אמרו בשנת 23 אנחנו נראה את בלימת עליית המחירים. למה? משתי סיבות. אחת, זה הגדלה דרמטית של ההיצע. אל תשכחי שממשלה קודמת, אני כשנכנסתי לתפקיד, קיבלנו משק עם 50,000 שיווקים בשנה בלבד, שזה לא מספיק למדינת ישראל, וזאת הייתה הסיבה לעליית המחירים. ואנחנו הצלחנו להכפיל את המספרים. הגענו ל-100,000 שיווקים גם בשנת 21, גם בשנת 22. הייתה כמות עסקאות שהייתה כמות C במדינת ישראל, הייתה כמות התחלות בנייה מספר C במדינת ישראל. זאת אומרת שהגדלנו דרמטית את ההיצע, וזה כמובן ישפיע על המחירים. התהליך השני שהתרחש במקביל, שהוא הרבה יותר מורכב והרבה יותר בעייתי, זה עליית הריבית. ושני הדברים האלה בוודאות הביאו לבלימה של עליית המחירים. אבל פה בדיוק הבעיה, למה? אני בדקתי מה קרה עם השיווקים שיצאו בחצי שנה הראשונה של שנת 23. כמחציתם מהדירות ששווקו על ידי רמי, המכרזים לא נסגרו. או שהוערכו באופן מלאכותי או שנפלו. מה המשמעות? המשמעות שאנחנו בדרך, אם זה לא ישתנה, לירידה דרמטית בהיצע הדיור שוב. כי זה לא משנה, גם אם יגיעו ל-100,000 שיווקים, ואני לא בטוח שיגיעו בדרך הזאת, אם חצי מהשיווקים האלה לא הופכים לעסקאות, אצלנו כמעט כל שיווק הפך לעסקה. אם חצי מהשיווקים של היום לא הופכים לעסקאות, אז זה לא עוזר ששיווקת. מה הסיבה לכך שהשיווקים האלה לא הופכים לעסקאות? הרי קרו שני דברים. כלומר, לקבלנים זה בעצם לא... קרו שני דברים. לא כדאי. כן, כי הם פוחדים. כי מצד אחד, הרוכשים היום הרבה יותר זהירים, בגלל שהריבית על המשכנתא הרבה יותר גבוהה. ומצד שני, הכסף היזמים לקבלנים הוא הרבה יותר יקר. כן. ואז הם לא רוצים להיכנס, במיוחד באזורי פריפריה, שדווקא היו בתנופה מאוד גדולה בתקופה שלנו, היו בדימונה כמויות מטורפות של דירות, בסדרות, באופקים, כל הנגב, כן, היה מאוד מבוקש בתקופה שלנו, וגם הגליל. עכשיו הכל משתנה. ולכן מה שהיה נדרש, ברגע שתנאי משק משתנים, זה תוכנית לאומית בנושא הדיור, שנותנת לזה מענה. יש כל מיני דרכים. אפשר למשל לפרוס תשלום על הקרקע. הרי מדינה מקבלת כסף על הקרקע. כן. יכולה להגיד ליזם, אל תשלם לי הכל מיד, תשלם לי את זה בכמה תשלומים. ואז היזם לא צריך לקחת הלוואות יקרות מהבנק עם הריביות. אז המדינה תקבל את אותו כסף, כן? אבל בסופו של דבר, למשל בפרויקטים בפריפריה זה יכול לעזור. יש עוד צעד שאפשר לעשות. ולא עושים כלום. לא עושים עכשיו, כלום. ברגע שלא עושים כלום, אם זה יימשך ככה, עד סוף שנת 23, וימשיך ככה גם בשנת 24, מה נגלה? בעוד שנה, שנתיים, זה שאין לך היום מספיק עיצה שאת מתחילה את הדרך, אז לא יהיה לך מספיק דירות, כי אם אין עסקה, אז אין בנייה, אין התחלת בנייה, אין סיום בנייה, אין סיום בנייה, אין דירה בשוק. ואז כשהריבית טיפה תרד, והרוכשים ירגישו את עצמם יותר בטוחים לקחת משכנתאות, כל הביקושים שהם כרגע קיימים, הם פשוט לא ממומשים. הם יחזרו לשוק, העיצה תרד שוב,
כמו שהיה בתקופה של ליצמן. במעבר מכחלון לליצמן ירדנו מ-70 אלף דירות ל-50 אלף דירות. שנתיים ככה, ואז כמובן השוק הגיב בעליית מחירים. אנחנו בדיוק בדרך לשם, ולכן אני מאוד מאוד מודאג. אני חושב שאם לא יתעשתו ולא יבינו שאי אפשר להמשיך כאילו שום דבר לא קורה, כן? התחושה היא כרגע ששר השיכון הוא מעניין אותו משהו מאוד מאוד מגזרי, מאוד מאוד מצומצם, הוא מבקר בפרויקטים לציבור חרדי, גוזר סרטים, הכל נחמד. חלק מהפרויקטים האלה דווקא אנחנו קידמנו, כי קידמנו דירות לכולם, גם כן. לחרדים. אבל גם זה חשוב, הפרויקט למגזר החרדי. ודאי שזה מאוד חשוב. הנה, אנחנו ראינו את הדוח מבקר המדינה האחרון. אנחנו קידמנו עיר חרדית בנגב, כסיף, שכולם תקפו אותנו, דווקא ראשי מפלגות חרדיות. ומה קורה עכשיו? הוא ממשיך באותה מדיניות. גולדקנופ רץ להצטלם לשם ואומר שזה פרויקט דגל שלו לציבור החרדי. אז כשאנחנו עשינו את זה, זה היה נורא והיום, ועכשיו פתאום זה בסדר. אבל החרדים גם לא רוצים להתרחק מהמרכז, הם לא רוצים את העיר כסיף, או שכן, יש לכם, יש ביקוש גדול, הרי לא הלכנו לזה. הלכנו לזה סתם ככה, בדקנו בקהילות חרדיות, ומי שמנהל את הפרויקט הזה זה מי שהקים את ביתר, הוא מבין דבר אחד או שניים איך מקימים עיר חרדית חדשה, זה פעם אחרונה שהוקמה פה עיר חרדית חדשה ביתר, אז עוסקים בזה אנשים רציניים, ולכן בסופו... ויש עוד בדרך, נכון? עוד בתכנון. יש עוד דברים בתכנון, אבל... במגזר החרדי. נכון, אגב, יש גם דברים שעשו לא נכון בעיניי, לקחו פרויקטים מוכנים לשיווק, כמו בקריית גת, קריית גת מערב. כן. אני כשנכנסתי לתפקיד הזדעזעתי, הגיליתי פרויקט שאושר בשנת 2014, הדירות היו מוכנות לשיווק, 10,000 יחידות דיור, ולא שיווקו אותם, כי אמרו, אנחנו רוצים לשנות אותם לציבור החרדי. אמרתי, אין לנו את הלוקסוס הזה לחכות. כן, היה כמעט כמה, 7 שנים, ולא שינו את הפרופיל. חייבים לצאת לשיווק. הוצאתי את זה לשיווק. באה ממשלה חדשה. כבר השיווק היה ממש לקראת סגירת המכרז. עצרו את המכרז, ועכשיו עוד פעם שלחו את זה לתכנון מחודש לציבור החרדי. ומינוס 10,000 דירות שיכלו להיות עכשיו בשוק. אחר כך יתפלו למה יהיה פה מחסור בדירות. כן. ולמה בקריית גת התחיל לקרות מה שקורה בבית שמש, כן? שפתאום הציבור הכללי ירגיש שלמעשה דוחים אותו החוצה מהעיר, והציבור החרדי משתלט. אני חושב שזה טעות. רצינו להקים עיר חרדית ליד קריית גת, כדי שלא תהיה התנגשות. עיר שפיר. אז במקום להתקדם עם זה, עוד פעם נכנסו למלחמה בתוך קריית גת ולקחו 10,000 יחידות דיור שהיו מוכנות לשיווק מיידי. Okay. אבל כשמסתכלים על כל התמונה הכוללת, התחושה היא שאין בעל בית. ששר השיכון מתעסק, כמו שאמרתי, בשכונות חרדיות וביישובים חרדים, וזה הדבר היחידי שמעניין אותו. אין החלטות דרמטיות חדשות, אין תוכנית דיור מסודרת. הרי אי אפשר לנהוג כאילו זה כמו שהיה בתקופתנו, כי המציאות היא שונה, ריבית היא אחרת, וצריך לכן צעדים אחרים לחלוטין. מה למשל? תן לי כמה צעדים. אמרתי לך לדוגמה, למשל, מדינה יכולה לפרוס תשלום על הקרקע, זה בידיים שלה, למה שהיא לא תעשה את זה? הרי זה אינטרס של המדינה שיהיו פרויקטים בפריפריה, אז לא רוצים לעשות את זה במרכז, יעשו את זה בפריפריה, איפה שיותר סכנה לפרויקטים שיפלו. כן, זה ממש בידיים של המדינה, החלטה אחת של רמי, וזה מבוצע. אבל בעצם אז זה יכול לפגוע בהכנסות המדינה ממסים, או שזה לא? למה שזה יפגע בהכנסות? מקבלת אותו כסף, אז את סוג של נותנת ערכה מסוימת ליזם, וזה שאת לא שיווקת, קיבלת הכנסה, הרי לא קיבלת שקל על הפרויקט שלא שיווקת. פה תקבלי את זה, אולי באיחור מסוים, אבל תקבלי את זה לקופת מדינה. אוקיי. תגיד, בנוגע להגרלות הדירה בהנחה, אתם התחלתם והממשלה הנוכחית ממשיכה עם זה. אנחנו אבל יודעים ש... גם שם אגב היה שינוי בעייתי מאוד. לא שמו לב לזה, אבל בשקט בשקט לקחו לאנשים מהכיס בין 100 ל-200 אלף שקל. כי למעשה שר השיכון החדש, גולדקנופ, נכנע לדרישה של משרד האוצר, היא הייתה גם בתקופתי, אני פשוט לא ויתרתי, שלמעשה יעשו את המחירים של ההנחות ממחיר של שוק של 22 ולא ממחיר של שנת 20. עכשיו, את יודעת כמה על המחיר הדיור מ-20 ל-22, ולכן למעשה זה ייקר את הדירה בהנחה בין 100 ל-200 אלף שקל לאנשים שהיום זוכים בדירה בהנחה. עכשיו, לזוג צעיר, שיש עליו היום עומס משכנתא רק יותר כבד בגלל הריבית, לשלם עוד 100-200 אלף שקל יותר נוספים בגלל ההחלטה הטכנית הזאת כביכול, כן, עדכון מחירים, כאילו העבירו את זה טכנית בלי רעש מיותר, אבל בפועל זה אנשים ישלמו מהכיס יותר. עכשיו, למה עוד לא קמה צעקה על זה?
כי כרגע בינתיים שמים בדירה בהנחה פרויקטים שאנחנו שיווקנו, אז שם זה עוד לא פעיל. עוד מעט ייכנסו להגרלות חדשות, דירות שכבר ישווקו בשיטה החדשה, ואז אנשים פתאום ירגישו שגם כשהם מתמודדים על הנחה, וגם כשהם זוכים, פתאום משלמים. כשאומרים לכולם שעליית המחירים נעצרה, דווקא הם פתאום מתחילים לשלם יותר. אז הזוגות הצעירים, שאין להם את הכסף, שהמשכנתא שלהם יותר יקרה, שדווקא להם צריך לעזור במציאות הזאת, פתאום דווקא להם מעלים, כשלאף אחד זה לא עולה, להם זה יעלה יותר עכשיו. כן, אבל תראה, אנחנו יודעים שהגרלות האלה של הדירה בהנחה, אנשים נאלצים לחכות שנים עד שהדירה מוכנה, ובינתיים הם משלמים שכירות וכו'. השאלה, ויש גם את המדד תשומות בנייה, שהוא גם עולה מדי שנה. אתה חושב שזו תוכנית טובה, as is, וצריך להרחיב אותה, או שיש לעשות איזשהו תיקון? קודם כל, מדד תשומות הבנייה תיקנו. הרי זה אחת מהמהפכות הגדולות שעבלנו, נכון. שלמעשה מעכשיו אין הצמדה למדד תשומות הבנייה, לא של ערך הקרקע ולא של רווח קבלני, רק של עלויות הבנייה עצמן, וזאת החלטה שחסכה לכל זוג צעיר בין 100 ל-150 אלף שקל. אז זה טופל, וטוב שטופל, אחרת אנשים היו משלמים הרבה יותר, כמו ששילמו בעבר. עכשיו, לגבי דירה בהנחה, כמובן הייתי מעדיף לאפשר דירה בהנחה לכל זוג צעיר. פשוט לא היה מספיק. ולכן הלכנו לשיטה של ההגרלות, אבל ההגרלות בכמויות מאוד גדולות. אנחנו כשהתחלנו את הדרך, היו אצלנו במאגר 120 אלף משפחות שהיו זכאיות לדירה בהנחה ורצו לקנות דירה כזאת. אנחנו בשנת 22, זאת הייתה שנה ראשונה שההנחות עבדו, אנחנו הוצאנו כ-30 אלף דירות. זאת אומרת שכל משפחה רביעית קיבלה את האפשרות הזאת. בשנה הזאת... מבין הנרשמים בכל הגרלה, כי זה לא 120 אלף, זה לא כל מי שרוצה. לא, זה כל מי שרוצה. 120 אלף זה היה המקסימום, משם זה רק ירד. משם זה רק ירד, כי אנשים זכו ולא נרשמו להגרלה נוספת. ובשנת 23, אם לא היו משנים את הפרויקטים שעשינו, למשל כמו קריית גת שעצרו אותו וכו', היו צריכים להגיע ל-45 אלף דירות בהנחה. הם לא הגיעו. כי רק קריית גת לבדה הורידו 10,000 דירות, שדווקא היו מאוד מבוקשות בציבור הכללי אצל זוגות צעירים, בגלל המיקום של קריית גת, על כביש 6, נוח, רכבת, מהרבה סיבות זה מקום שהיה מאוד מבוקש. הייטק. כן, קריית גת היום הוא מקום מבוקש יחסית, ולכן אם היו ממשיכים את זה, היו מגיעים לעוד 45 אלף, אז תוך שנתיים, מ-120 אלף, היה לך 75 אלף משפחות שהיו מקבלות את האפשרות הזאת. זה נכון, זה לחכות כמה שנים. זה אמת, אבל גם כשאת היום קונה בפרויקט חדש, את מחכה בדרך כלל כמה שנים, זה תמיד קורה, אבל לפחות למשפחה יש ודאות, הם כבר יודעים שהם... יש להם זכות לרכוש דירה, יודעים מה המחיר, יודעים בדיוק מה קורה, ואז הם כמובן יכולים לחכות כמה שנים האלה ולא לרוץ לשוק החופשי ולבחור במחיר, לקנות במחירי עתק. לכן הביקוש לדירות בהנחה היה מאוד גדול, והיה צריך רק להרחיב את התוכנית הזאת. במקום זה צמצמו את גודל ההנחה, שזה פגע מאוד בזוגות הצעירים, וגם צמצמו את כמות הדירות, כי כמו שאמרתי, חלק מהפרויקטים לא נסגרים, וחלק מהפרויקטים הורידו מהמדף, כדי להתאים אותם לציבור החרדי. כן. שר האוצר סמוטריץ', מה לדעתך התפקיד שלו בכל הנוגע למשבר הנדלן? אולי באיזשהו, הוא צריך לקחת אולי גם חלק בגיבוש תוכנית דיור. הגישה שלנו הייתה שחייבים שיתוף פעולה של שר השיכון, שרת הפנים ושר האוצר. אצלנו, שלושתנו עבדנו יד ביד. עם שר האוצר ועם שרת הפנים, עם הילד שקט ואביגדור ליברמן, והיו בינינו חילוקי דעות, אבל ידענו להיכנס לחדר, להסתגר בחדר יחד עם אנשי מקצוע, ולהגיע לתוכנית משותפת. ולכן הכל היה מסונכרן. גם כשמישהו לא היה בדיוק ב-100% מרוצה ממה שהוא רצה, המדינה דיברה בכל אחד בצורה מסודרת, ואז גם היכולות של משרד האוצר והיכולות של משרד הפנים, הכל עבד ביחד. אני לא מרגיש את זה ככה בממשלה החדשה, כל אחד בכלל, זה אגב לא רק בתחום הזה, זה בהרבה תחומים ככה, כל אחד עובד באופן עצמאי, וזה כמובן מאוד מקביל. למשל, הבעיה הכי גדולה של שוק הנדלן היום זה הריבית, כמו שדיברנו. זה יותר במחוזות של שר האוצר, ונגיד בנק ישראל, אי אפשר לפתור את זה בלעדיהם. כן, אבל הם לא יכולים להתערב בריבית בנק ישראל. ברור, אין כוונה להתערב בריבית בנק ישראל, אבל צריכים לחשוב מה הצעדים שמדינה יכולה לעשות, כן. כדי לעזור ליזמים להתמודד מול המציאות כזאת. כן, או לעזור לזוגות צעירים שצריכים לשלם משכנתה גדולה עכשיו בצורה דרמטית, איך בדיוק עוזרים אותם. לא דרך הגבלת הריבית, את לא יכולה לעשות את זה, אבל יש כל מיני דרכים שאפשר לחשוב איך מדינה מפעילה תוכנית חירום למציאות כזאת, לריבית שאף אחד לא חשב
חשב שהיא תגיע לכאלה mm-hmm. מספרים, ולא עושים את זה, כי שר השיקום בשלו, שר האוצר בשלו, כן, במעט הזמן שיש לו להיות שר האוצר, כשהוא לא שר במשרד הביטחון, ולא יור מפלגה, ועוסק ברפורמה משפטית, ועוד ועוד ועוד, ולכן אף אחד לא התעסק עם זה, למה? כי אומרים, המחירים גם ככה נעצרו, אז הכל בסדר, אין בעיה, אבל זה בדיוק בעיניי טעות מאוד מאוד קשה, כי אנחנו היום כותבים באותיות קידוש לבנה, עליית מחירים במחירי הדיור בעוד שנה, שנתיים. מראש, קובעים את זה, ואחר כך כבר לא נוכל לשנות את זה. של כמה לערכתך? אני לא, זה עוד אי אפשר לנקוט במספרים, אבל זה כלל ברור בכלכלה, אם אתה מייצר הרבה פחות דירות, אמרתי, חצי ממה שמצליחים לא מגיע לעסקה, חצי. ואז כבר שלא לדבר על זה שלא בטוח שמוציאים מספיק. אז בכזה מצב, ברור שאנחנו מייצרים מחסור חמור. מחסור, את יודעת מה קורה, מספיק בדרך כלל 10% של מחסור כדי לייצר קפיצה גדולה של המחירים. אבל אתה יודע מה אומרים ברמי וגם באוצר, שיש מלאי דירות שלא מצליחים לשווק, שיש מלאי דירות... אבל זאת בדיוק, מה זה לא מצליחים לשווק? זה תמיד שאלה של המחיר. זה הרי זאת בדיוק הנקודה. של מרכיב, נראה לי 60,000 דירות. מרכיב מאוד מאוד חשוב במחיר דירה זה עלות קרקע. אז ברור שהקבלן ששילם הון תועפות על הקרקע, כי הוא התחרה על הקרקע, ולמרות שהזהרנו, אני מרגע הראשון שנכנסתי לתפקיד, אני הזהרתי קבלנים, אמרתי, אל תשלמו מחיר מופרז על הקרקע, כי בסוף אנחנו נוציא הרבה יותר דירות, ותהיה עלייה, ואתם בכמות הדירות, ואתם תתקעו בלי רוכשים. וזה מה שקורה, מי שלא היה מספיק זהיר מהקבלנים, היום אוכל אותה, כן? אבל בסופו של דבר, במציאות כזאת, מדינה צריכה להיכנס, כי היא צריכה כן. לראות את העתיד. המדינה לא מרוויחה מזה שהיזמים לא נכנסים לפרויקטים, זה לא הפתרון. הפתרון שיכנסו לפרויקטים, ובגלל שיש צפי להרבה דירות שלא ישלמו יותר מדי על הקרקע, אז מדינה תרוויח פחות, זה נכון. אבל זה רווח שהוא לא מגיע למדינה בהרבה מאוד מובנים. הרי בסוף, כדי שמחיר הדירה יהיה סביר, מחיר קרקע צריך להיות סביר, ומדינה צריכה להיות מעוניינת שהקבלנים לא ישלמו מחירים מופרזים, שאחר כך ייתקעו עם הדירות, דירות לא ימכרו, לאנשים לא תהיה דירה, וקבלנים יהיו על סף קריסה. זה, כן. זה תהליכים לא בריאים אז, למשק. זהו, אתה רואה באמת שיהיו כאן יותר ויותר קבלנים שיפשטו רגש? זה יכול להיות, כמו שאמרתי. אנחנו כבר רואים, כמו שאמרתי, לא מעט חברות נדלן. יש כאלה, רום נכון. רום כנרת יש, ועוד. יש כאלה, כי חברות שאין להן מספיק גב רחב, בתקופה הזאת שלקחו פרויקטים יקרים ושילמו הרבה כסף על הקרקע, נכון. לקחו הלוואות מהבנקים, עכשיו פתאום מתמודדים, זה פוגש אותם פעמיים. גם הכסף שהם צריכים להחזיר לבנקים גדל, כמו לכולם, כי הריביות קפצו. נכון. ומצד שני, הרוכשים הרבה יותר מאססים לקנות או לא, כי גם להם המשכנתא הרבה יותר יקרה. אז הם נתקעים עם הפרויקטים ומשלמים הרבה יותר על ההלוואות, על העלויות המימון, ומצד שני, הם הרבה פחות רוכשים במחיר שהם חשבו לשווק, כי הם כבר הכניסו למחיר את עלות הקרקע ששלמו. וגם חומרי הבנייה עולים. כן, אבל לזה דווקא מדד תשומות הבנייה נותן איזשהו פתרון. הדולר אבל, עולה. כן. ולכן בסופו של דבר המשק כרגע הוא במצב לא בריא, הוא במשבר, צריך תוכנית חירום להוציא אותו משם, ויש כל מיני רעיונות, יש רעיונות להתאגדות הקבלנים, יש רעיונות למקומות אחרים, אנחנו אפילו הקמנו בכנסת שדולה לקידום בנייה ודיור, שאני עומד בראשה יחד עם חבר כנסת אלי דלל מהקואליציה, שזה בדיוק פלטפורמה שאנחנו מנסים לעורר את הממשלה ולהגיד תתעוררו, צריך לפעול, אי אפשר לשבת בחיבוק ידיים, כי בסוף יכול להיות שלא הממשלה הזאת תשלם את המחיר, כן, מבחינה ציבורית. תבוא הממשלה הבאה, ואז פתאום כולם ישאלו למה עוד פעם עולים מחירי הדיור, אבל תמיד כשאתה... כי בינתיים נראה שמגמת הירידה, כן, אמרת שהיא תמשיך. תמיד לא? שוק הדיור מגיב באיחור מסוים של שנה, שנתיים על המעשים. אנחנו mm-hmm. כרגע רואים תוצאות של הפעולות הממשלה הקודמת פלוס הריבית. זה מאוד פשוט, גידול בהיצע ופחות רוכשים, אז זה ביחד מביא לעצירה של עליית המחירים ואפילו ירידה. אבל אם אנחנו באותו זמן מייצרים הרבה פחות דירות, ואנשים עדיין צריכים את הדירות האלה, הביקושים לא נעלמו, הם רק מחכים לריבית יותר נוחה, אז זה הכל יתפרץ לנו עם עלייה שיכולה להיות עוד יותר קשה מהעלייה הנוכחית. אוקיי. חבר הכנסת זאב אלקין, שר השיקון והבינוי לשעבר, ויושב ראש סיעת המחנה הממלכתי, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה לכם. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו, אנחנו נתראה בפרק הבא של ערך מוסף.